היי, שלום, שמי ראובן נקבום. אני מדריך לאומנות לחימה ולהגנה עצמית ולפלדנקרייס, מלמד מבוגרים וילדים בירושלים. ברוך הבא לאקדמיה להגנה עצמית בירושלים. אנחנו לומדים שיטות עתיקות של יפן יחד עם הגנה עצמית מעשית. היה לי מזל שהיו לי מורים מאוד טובים שלמדו עם מאסטרים ברמה מאוד גבוהה ביפן ובמקומות אחרים. אז רכשתי ידע גם בשיטות העתיקות וגם בהגנה עצמית מעשית. וזה מה שאנחנו עושים כאן. לומדים את הישן בשביל להבין את החדש. ויחד עם זאת, כמו שאומרים, עיקר הבריאות, שהתנועה שאנחנו עושים, בין אם זה תנועה של לחימה או תנועות אחרות, מאוד בריאה לגוף ולנפש.